על תיכון מוזר, חושב הוא ברמת אביב, נמצא פה בשביב. המורה אמר תבוא לתפילה וזה גמר אותי, אז מתחילת הרצת המיטה יותר קורצת. מה עשו ליואל? התיכון פה קורס, אם תצא ללא בגרות זה יהיה מבאס. הוא נמצא עכשיו בעזה הורג מחבלים, למה שאר המורים לא יצאו למילואים? אביחד בי לא רוצה הכתרה, סוף סוף הגיע שמינית להרים בו את הרמה. אז עכשיו הנה מחזור, באים פה לתקן את השנים שלא היה כלום, היה פה משעמם. הנה הגענו, מחזור את כולנו, ההכתרה של הרב שלנו, תנו לו כבוד, תגדו איתנו. כל אחיה משנים את הסדר, בשורות כמו חיילים תסתדרו הצוות, קבלו את הפקודות, המורים בסרט. והקירה כמו ברעננה, אף אחד לא מגיע אל הרמה שלנו. ואם את עומדת כאן בצביעה, את יודעת אחיה שולטים בהרצליה. מחזור ט' לא מתחרט, צבא או מכינה אני רוצה להשתמט. ביסטת הקטן אולי תראה את העולם, מחזור שלך לא יהיה כמונו לעולם. הנה הגענו, מחזור את כולנו, ההכתרה של הרב שלנו, תנו לו כבוד, תגדו איתנו. כל אחיה משנים את הסדר, בשורות כמו חיילים תסתדרו הצוות, קבלו את הפקודות, המורים בסרט. הנה הגענו, מחזור את כולנו, ההכתרה של הרב שלנו, תנו לו כבוד, תגדו איתנו. כל אחיה משנים את הסדר, בשורות כמו חיילים תסתדרו הצוות, קבלו את הפקודות, המורים בסרט.